היי, אני עידן קיסר, אני בן 38, אני רואה חשבון וכלכלן במקצועי, אבל גם יזם ואיש עסקים, ואני אבא ל3 קטנטנים ובן זוג לאורטל, ומעל הכל אני יזם בדיוק כמוכם. ואת היכולת של הספרינט הזה שאני הולך להציג לכם פה, פיתחתי קודם כל בשביל עצמי, אני מתרגל את זה הרבה מאוד זמן, כדי לבדוק את הרעיונות שלי ושל חברים ושל לקוחות פוטנציאליים, ופיתחתי את זה כי גם אני נלחם בדחיינות שלי ובלוז צפוף מאוד. אז אני מניח שיש לכם רעיון שכבר הרבה זמן מתבשל אצלכם בראש, זה הברכה והכללה של יזמים, הרעיון הזה שמדבק בנו, אבל כשמגיע הרגע לבדוק אם הוא באמת טוב ושווה ולבדוק אם עשו אותו כבר, אתם נתקעים. כי מחקר מתחרים מרגיש כמו משהו כבד, ששמור למי שיש לו זמן וידע, בטח בתחילת הדרך כשאתם עובדים לבד, וזה הכי חשוב להבין, ואין מסלול ברור. מחקר מתחרים בלי מתודולוגיה יוצר ים של מידע, והוא ממש מבלבל יותר ממה שהוא עוזר בדרך כלל. ובדיוק בגלל זה יצרתי את ספרינט גו נו גו, לקחתי את זה ממתודולוגיה של מחקר מתחרים שאני מעל 12 שנה כבר עובד איתה, ולקחתי את הבינה מלאכותית שאני גם עובד איתה המון זמן, ושילבתי ביניהם. ועשיתי את זה כדי לייצר לעצמי מסגרות מאוד ברורות, ובניתי תהליך קצר של 7 ימים, שאפשר לעשות גם במרווחי זמן אחרים, אבל אז לא מטפלים בדחיינות הכרונית שלנו, ובכל יום אנחנו מקבלים משימה אחת ממוקדת. סרטון קצר של כמה דקות, עם מצגת והוראות, חוברת טמפלטים ופרומפטים שאתם מקבלים לאותה מצגת, ואפילו דוגמה מצולמת שלי עושה את התרגיל על מיזם שלי. ואז אתם בעצם מקבלים כל מה שצריך כדי להתקדם לתרגיל אישי של חצי שעה באותו יום, שבו אתם עושים על המיזם שלכם. לקחתי והשתמשתי בכלים הכי חזקים בבינה היום, למרות שהם משתנים כל הזמן. אז אנחנו נעבוד עם GPT וקלוד ונוטבוק LM ופרפלקסיטי ונפקין ועוד. וגם שילבתי כמה טריקים פרקטיים שגיליתי בעצמי בדרך, ובספרינט הזה אני הולך להעביר לכם אותו. זה לא עוד קורס עם תיאוריה באוויר וללמוד כדי ללמוד, זה ממש דרך ברורה ופרקטית להחליט אם הרעיון שלכם שווה את ההשקעה ושווה להמשיך לחלום עליו כל לילה, או שאפשר לשחרר אותו בראש שקט ולהגיד ניסינו, בדקנו, זה לא שם, יש מלא חברות שעושות אותו דבר. אז הפעם אתם יכולים להחליט האם אתם ממשיכים go או לא ממשיכים no go, אבל עם ביטחון ונתונים וגם מצגת שאתם יוצאים איתה בסוף. אז אם זה מרגיש לכם נכון, הגיע הזמן לשים סוף לדחיינות, סוף לדחות את כל המחקר הזה ולבדוק את התחרות למיזם שלכם מהר. תלחצו עכשיו על הכפתור למטה, אני מלווה אתכם במסע שלכם כל הזמן, נתראה בספרינט.